אז שלום חברים, אני רציתי להגיד שיש לייב, כן, יש לייב מחר בשעה 5 בצהריים, או שאני רוצה לעשות את זה בבוקר ב-10 זה בבוקר, כן, אז יאללה, בואו נתחיל. זה פרק מיוחד שאני משחק בו בסקיי-וורס, וכן, כן, יאללה, התחלנו. זה צריך את זה, יאללה, יאללה, בואו נתחיל. נהיה ברברה, יואו, אני כזה, לא. נו, יאללה. אוקיי, אז אני מקווה שאתם במשחק הזה, אז יאללה, כי רק רציתי להגיד לכם את הלייב, וגם רציתי שתראו משחק אחד, אז ביי.